הפעלה של הטלפרומפטר היא מאוד פשוטה. חשוב להקפיד על מספר כללים. הטקסט צריך להיות כתוב בוורד, בפונט וצבע אחידים. בטקסט אמורים להופיע אך ורק מה שאנחנו רוצים שהדובר יקרא. קצב הגלילה של הטלפרומפטר יוכתב על ידי הדובר ולא אנחנו נכתיב את הקצב. אז בואו נתחיל. תחילה בואו נפתח את מסמך הוורד שכתבנו ונעלה אותו במחשב בסטודיו. אפשר לייבא את זה דרך ג'ימייל או דרך וואטסאפ או בכל צורה אחרת. תפתחו פשוט את הקובץ על המחשב ותבחרו את כל הטקסט, קונטרול A וקונטרול C להעתיק אותו. כעת אנחנו יכולים להוריד את זה וניגש לתוכנה של הטלפרומפטר שנקראת Magic Q. היא נמצאת פה מצד ימין בדסקטופ, לחיצה כפולה תפתח אותה. זו התוכנה של הטלפרומפטר, אז השלב הראשון אנחנו רוצים להכניס טקסט. אז לוחצים על Edit Text, ולכאן בחלק הזה אנחנו בעצם מעתיקים, קונטרול V. הטקסט מופיע לנו כאן. אם אנחנו רוצים לעשות בולד על הכותרת, אז יש לנו כאן אפשרויות של בולד, קו נטוי וכאלה. זה יהיה בעצם גם הפלטפורמה שלנו, אם יש לנו תיקונים בטקסט, זה המקום שאנחנו נצטרך לערוך אותו. מומלץ גם בשורות הראשונות לקפוץ 3 שורות, כדי שהטקסט לא יתחיל לנו ממש מראש העמוד, אלא יהיה לנו קצת רווח. זה בעצם החלון שאנחנו בו גם נערוך טקסט. אם יהיה לנו איזשהו מילה או משפט שאנחנו רוצים להוסיף או לשנות, אנחנו פשוט נפתח Edit Text כמו שעשינו קודם, נערוך אותו, ואז בסוף נעשה Apply. ולחצנו על Apply, חזרנו למסך הראשי של הטלפרומפטר. בואו נעבור בקצרה על המקשים כאן לפני שנתחיל להפעיל אותו. במסך הראשי, מצד שמאל, יש לנו את הפונט, את סוג הפונט, גודל הפונט, ומרחק בין השורות. אם הטלנט שלנו מתקשה לקרוא, תמיד אפשר להגדיל את הפונט, מרווח בין שורות, בין שורה לשורה, ואינברס, בזה לא כדאי להשתמש, עדיף שאנחנו נעבוד על שחור על לבן ולא לבן על שחור. כאן אנחנו נקבע את הסמן שמראה לטלנט איפה לקרוא, ונשים אותו בבוס, הוא יופיע לנו בשתי הצדדים של המסך. את הגודל של הסמן הזה והאופסיטי שלו נוכל לקבוע כאן. כעת אנחנו נפתח את המסך של הדובר בטלפרומפטר, וזה בעצם המסך שיופיע לטלנט בטלפרומפטר עצמו. כמו שאנחנו רואים, הטקסט הוא טקסט רגיל ולא מראתי, ואנחנו צריכים אותו מראה. טלפרומפטר יש לו זכוכית שבעצם הטקסט משתקף עליו. אז בעברית אנחנו נצטרך ללכת לכפתור הזה, שהוא עושה היפוך של הטקסט, ואנחנו נראה שבעצם אנחנו קיבלנו כתב מראה. זה בעצם הטקסט שאנחנו צריכים כדי להעביר אותו לטלפרומפטר. וניקח אותו, נגרור אותו לצד ימין של המסך שלנו, וכרגע הוא יופיע לנו על המסך של הטלנט. נלחץ כרגע על כפתור Talent Windows Full Screen, ונגדיל את המסך למסך מלא בטלפרומפטר. הטקסט שלנו מופיע כרגע על התוכנה של הטלפרומפטר. כל מה שנותר לנו לעשות עכשיו, הוא להתחיל להניע את הטקסט. אנחנו לוחצים על לחצן Start Prompting, והוא הופך לכתום. אנחנו יודעים שכרגע הטקסט בתנועה. הסיבה שהוא לא נע זה בגלל שעדיין לא קבענו לו קצב. כדי לקבוע קצב אנחנו עושים את זה על ידי החצים למעלה ולמטה, שנמצאים במקלדת. החץ למטה קובע קצב מהיר יותר, והחץ למעלה מאט את הקצב. כל לחיצה על הלחץ למטה תגביר לנו את הקצב. לחיצה ארוכה על החץ למטה לא תשנה. להאט את הקצב, אנחנו עושים את זה עם החץ למעלה. כל לחיצה תאט את הקצב. לעצור, אנחנו עושים את זה על ידי ספייס. להמשיך, אנחנו לוחצים שוב פעם על ספייס, והטקסט ימשיך לרוץ. זאת אומרת שאם הדובר עדיין לא הגיע לסמן שלנו, אנחנו נעצור ונחכה שהוא יגיע לשם, ואז אנחנו נמשיך. כדי לחזור אחורה, אנחנו לוחצים מעכבר על הטקסט, כמובן כשעצרנו את התנועה של הטלפרומפטר, ואנחנו גוללים עם מעכבר למעלה ולמטה לאזור שאנחנו רוצים. אם אנחנו רוצים לחזור לתחילת הטקסט, אנחנו יכולים להשתמש בכפתור שנמצא בצד ימין למעלה, והוא יקפיץ לנו בעצם את תחילת הטקסט. זה הכל. זה מאוד פשוט, נכון? בהצלחה.